יואל אמר, אני כבר מתרסק שאתה רוצה להגיד. זה בוס מהצפון, בוס ישר מלבנון. ככה הבנים שלנו נראים שם. כבר 20 שנה. חי, חי, תמרחי. זה הבוס האחרון. שנה האחרונה. מדהים, מדהים פתאום כמה זה פתאום נהיה כל כך קל לצאת. פתאום כולם מבינים. חבל על הזמן. אנחנו רוצים להזכיר להם. תמלי שיהיה מספיק לגייר. 20 שנה אנחנו שם, פתאום תוך 4 חודשים זה נהיה כל כך קל פשוט לצאת בזה. אנחנו רוצים להזכיר להם שכשהם יושבים ודנים פה, אז שלא ייקח עוד 20 שנה, כי הם יכולים לדון, ובינתיים אלה יושבים שם בבוץ. אז באנו מהצפון, ישר מהשלג, להזכיר להם. שום דבר, אין שלום, יש שלום. לא, לא, בלי בוט, בלי בוט, לא, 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 אנחנו לא רוצים את זה. אתם לא רוצים את זה, פישו? זה נראה לי קוראים לי כזה. זה בוט מהצפון? לא, זה בוט מים המלח. רק לבוט. No, no, no.